רוצים לספר לכם על סטארט-אפ ישראלי שיאפשר זיהוי מהיר של נגיף קורונה באמצעות באמת טכניקה חדשה, אולי יעזור גם להילחם בהתפשטות שלו. הוא נחשף בוועידה של Our Crowd, מיזם אימון ייחודי שמשתף משקיעים קטנים יחסית בהמצאות כאלה וסטארט-אפים ישראלים פורצי דרך שמנסים לשנות את העולם. הנה הכתבה שצילמתי עם טל מנור. זו אחת הוועידות הגדולות להצגת הסטארט-אפים הכי חדשניים והכי נחשקים בישראל. Our Crowd, מיזם שמטרתו לחבר רעיונות והבטחות לכסף, לא רק של משקיעים מקצועיים. הגורם הזה של ההשקעה בסטארט-אפים הופך להיות המנוע שבעצם דוחף את כל הקטר של הכלכלה הישראלית. ג'ון מדווד, היזם, מניע את המנוע המורכב, יש לו כבר 40,000 משקיעים מיותר מ-180 מדינות, ובעיקר יש לו הרבה ציונות והומור. אתה לוקח סיכון, כל התחום של ההשקעה שלנו נקרא הון סיכון. זה לא כמו באנגלית, זה venture capital, זה נשמע כמו מסע לדיסנילנד. אצלנו זה די דוגרי, זה בתוך הפרצוף, זה מהבהב סיכון, וזה יש באמת הרבה סיכון. אם אתה מסתכל על מה שקורה פה, יש להם אנשים מכל העולם, כל העולם באים לירושלים. ארקרד עשה משהו די גדול לישראל. אסור בשבילנו להיות במרכז העניינים. ג'ף הוא יועץ אסטרטגי, מלווה פוליטיקאים, חברות וקמפיינים בינלאומיים כבר שנים. הוא ינתח איתנו כמה דוגמאות של חברות ומוצרים שמוצאים כאן להשקעה. איתו נמצא דניאל גוטנברג, גולש מהוואי, שהפך להיות מי שמזהה את החברות הכי מצליחות בעולם, החד קרן. הוא השקיע בנטסקייפ, בטסלה ובמובילאיי, כולן בזמן הנכון. I have a good feeling of what the market wants. And the other one is I can have a good feeling if I'm meeting an entrepreneur that will succeed. I'm looking for stuff that is 10 times, 100 times, 1,000 times better than anything else on the market. אז כמו שאומרים כולם בימים אלה, במיוחד, העיקר הבריאות. Olo, the world's first 5-part differential lab-grown complete blood count solution for point of care. Mr. Yossi Pollack. Yossi. בחירה פשוטה, כמו לבדיקות לסוכרת, זה לגמרי מחליף את הצורך מהעבודה. לרופא יישב המכשיר בתוך החדר או בתוך המשרד. לא צריך אחות, לא צריך... ברגע שזה מהאצבע, זה כל בן אדם יכול לעשות. טריינינג פה לוקח דקות. הוא יוכל בביקור הראשון שלך כבר להגיע לתוצאות ולהתחיל טיפול. יוסי, ילד שלי מוצלח מגוש עציון, קיבל לאחרונה אישור של מנהל התרופות האמריקני, וזה ממש יוצא דופן, במיוחד בגלל הסערה שעוררה חברת תרנוס, שהבטיחה מוצר די דומה, והתגלתה כהונאת העשור. Special investigation into the rise and fall of the woman once called the next Steve Jobs. Elizabeth Holmes was riding high, the world's youngest self-made woman billionaire. Now she's facing the prospect of decades in prison for fraud. והיא נכשלה בזה, בעצם לא הייתה לה טכנולוגיה, היה לה רק סיפור. אנחנו פתרנו את החלק אולי הכי חשוב בבעיה. אנחנו בחרנו את הבדיקה היחידה שהיא בלתי אפשרית, שזה ספירת דם, ושם בהחלט מימשנו את החזון שלה, הצלחנו לעשות את זה. הדבר החשוב ביותר אצלם זה agility, זה המהירות שהם נותנים תשובות גם לפציינט וגם לרופאים. אם בן אדם הוא בחשד לקורונה, באמת אחת הבדיקות המיידיות שצריך לעשות עבורו זה ספירת דם. עם כל החשש והפחד מהקורונה, 20,000 איש מצטופפים בירושלים. הם יודעים שהמענה לנגיף יבוא רק בחיבור של רפואה וטכנולוגיה, כמו במקרה של DreamMed, שמספקת מענה לטיפול בסכרת. אנחנו היום יודעים להתחבר לכל המכשירים שחולי סכרת יש להם כבר, משאבות אינסולין, חיישני סוכר רציפים, מדי סוכר. אנחנו אוספים את הנתונים אלינו למערכות בענן, ואז בעצם מה שקורה, האלגוריתם שלנו מנתח את זה, וכשהוא רואה שיש משהו שצריך לתקן, הוא נותן המלצה לרופא שלך איך לעשות את התיקון הזה. עם DreamMed, זה כבר, התוכנה כבר אומר לך כמה אינסולין אתה צריך. כאילו, מה אתה צריך כאילו בעניין של הפתרון שלך באופן אישי. אז זה נותן כאילו חופש לחולי סכרת, שהם יכולים כאילו לקבל תשובות, איך הם יכולים לנהל את החיים. הטכנולוגיה והמחשוב נותנים כאן גם ביס. ביס בעולם המזון של המחר. A new high-tech method of making seafood from fish cells is being born.
חברת בלו נאלו מסן דייגו מייצרת דגים במכלים האלה, מתאים של דגים, אבל בלי דגים. We have already made samples. We're the only company in the world that's actually made a whole muscle meat product that actually functions the same way as conventional fish. We're doing this without genetic modification, and the label will just say mahi mahi or red snapper. חברת גריפ הישראלית כבר עוררה כאן סערה עם מכונית המרוץ הישראלית הראשונה, אבל לכאן הם באים עם רמפ, מכשיר שמורכב על המכונית, שאוסף את כל הנתונים מהמרוץ ומשתף אותם, כולל ניתוח של כל המידע עם ערוצי השידור ועם הצופים בבית. אם אתה צופה, אתה מקבל סטורי טיילינג מאוד מאוד עמוק, אינסייטס, מה קורה במרוץ. אם אתה נהג, אתה מקבל טיפים איך להשתפר. אם אתה גיימר, אתה יכול לעשות מה שאנחנו קוראים Mixed Reality Races, אתה יכול לנהוג ממש מול המתחרים במסלול בזמן אמת. תחרות? I'm ready. אני מוכן. קדימה. עם הדבר הזה, אתה מרגיש שאתה בתוך המרוץ, ויש להם את היכולת להביא את הדאטה מהרייסטראק ולתת לך את ההרגשה שממש אתה בתוך זה. האמת שגם אג'יביז, הסטארט-אפ הזה, החל כרעיון למשחק. משחק מציאות רבודה לרחפנים, וזה התפתח לתוכנה שסייעה לאחרונה מול השריפות באוסטרליה. אנחנו יודעים איך לקחת דאטה מהווידאו של הרחפן ולשים את זה ולחבר את זה ביחד עם הרחפן. בהוריקן אירמה היה מים מעל הכבישים והיו אנשים תקועים בתוך הבניינים. אנחנו הצלחנו לשים את הדאטה איפה שאנשים היו תקועים בתוך הבניינים, שמנו את השמות של הכבישים מעל המים, שנתן לאנשים את האינפורמציה שהם יכלו להציל את האנשים. חזרה לקרקע. אחרי מובילאיי, כולם זורקים כאן מבט לרכב האוטונומי הבא. Right Vision מתמקדים ברוכבי האופנועים, נהגים בסיכון מאוד גבוה. מערכת שמבוססת על 2 מצלמות ונותנת כמה פתרונות, כגון התראות על התנגשות קדמית, התראות על אי שמירת מרחק. המידע בעצם מועבר בשתי צורות, גם בצורה קולית ובצורה ויזואלית. ראינו את זה בכאילו, עכשיו נראה את זה בחיים האמיתיים. כל דבר שעובר, המראה מהבהבת, היא תופסת העין. כמו רכיבה על האופנוע, לא ברור איזו המצאה כאן תצליח להשתחל בין הפקקים ולהגיע ליעד ראשונה.